הכי גדול, הכי אמיץ, והכי משחק כדורגל כפי שלא מפחד מאף אחד. אני לא אכנס להגדרות, אתם תגדירו לרצותכם. יש לי זכות, אני שמח מאוד על ההישג, זה באמת משהו לא רגיל בגיל כזה להגיע להישגים כאלה. ואנחנו רוצים להמשיך, אני באמת מאוד מאוד מרוצה. אנחנו נחגוג, אבל אנחנו לא נסתפק רק בהפעלה. אנחנו רוצים יום שבת נצח את מכבי נתניה, עם הקהל יהיה טירוף. רוצים גם לעשות תוצאות טובות בליגת האלופות. שגם עבדנו קשה, הוכחנו שאנחנו ראויים להיות במפעל הזה, ואנחנו גם נוכיח שאנחנו רואים גם לקחת נקודות במפעל הזה. שנייה, בסדר כרונולוגי. ברק, כולם מברכים אתכם מקיר לקיר, ראש הממשלה, וגם איילת שקד שעכשיו אומרת שלכל השואלים לגבי אזרחות של עלי מוחמד, זה בתהליך, בשלב הגשת המסמכים, זאת אומרת שיש לנו כנראה את האור בקצה המנהרה, ואתה יודע, אנחנו כבר עם ה... נכון שזה רק עכשיו השמחה וכו', בטח עוברות לך מחשבות לקראת הבאות, כי הסגל מן הסתם יבוא ויתעצם, ועדיין יש איזו שאלה שמרחפת לנו באוויר לגבי פלניץ', אם אתה יכול להגיד לנו מה קורה איתו. כל לגבי הברכות של ראש הממשלה והשרה, זה כבוד גדול, ואמרתי, באמת יש תחושה שהפכנו להיות הקבוצה של המדינה, וזה כיף גדול. לגבי פלניץ', אתה יודע, יש הצעות, יש כל הזמן, לא סתם. יהיו פה אחרי המשחק היום והתצוגות, יהיו פה הרבה הצעות על שחקנים. אנחנו נשתדל כמובן לעשות הכל כדי להשאיר את כולם, וכרגע אין לי מידע. בוא נראה מה יהיה בימים הקרובים. מקווה שנוכל להשאיר אותם כולם. שון, אולי זו שאלה גדולה מדי, אבל את מי אתה רוצה לראות בבית של מכבי חיפה? יש המון. עכשיו בדיוק קיבלתי הודעה על כל הדרגים והקבוצות. זה הגשמת חלום בשביל כולנו, ובאמת כל קבוצה שנקבל שם זה הטופ של הטופ. אז להגיד אחת קשה לי, אבל באמת אני מחכה בקוצר רוח כבר להגרלה. רגע, ברשותכם. שאלה לתקשורת המקומית, גם כן מגיע, אם מישהו רוצה לשאול, אנחנו גם ניתן להם את ה... מתרגמת להם. לא, היא מתרגמת להם, בסדר. יהודית, אף אחד לא רוצה? בוא נמשיך. ברק, וזו שאלה שאני חושש שלא תענה עליה, אבל תנסה. השבחים שלנו אומרים שאתה גדול בכדורגל הישראלי, אבל עכשיו יראו אותך באירופה, והצעות יגיעו. זה משהו שעובר לך בראש יום אחד לעשות את זה? ברור שכל שחקן, מאמן, כל בן אדם רוצה להתקדם, זה טבעי, ובטח אחרי הצלחות כאלה, אז תמיד יש שאיפה להתקדם. אבל אתה יודע, אני תמיד אומר שלא צריך להסתכל עוד תמיד, צריך ליהנות מהרגע. אנחנו מכבי חיפה, אנחנו עכשיו יש את הליגה, יש משחקים כיפים, מה שלא יהיה, זה באמת חוויה גדולה. אז כל דבר בזמנו. אני חושב שאני עוד צעיר, ואני בטוח שברגע שאני אצטרך להתקדם, אני אעשה את זה. כרגע אני לא סובל במכבי חיפה. שון, זה אליך. דיברו לפני המשחק כל הזמן על האווירה. זאת אומרת, יותר אפילו מעל המקצועי, דיברו על האווירה באצטדיון הזה. ביברס נטחו גם היום אמר לנו שהכל אמת. אם אפשר קצת לשתף, איך זה מרגיש מצחק פה פעם ראשונה במקום כזה? איך זה לשחק פה כשחוטפים גול? והקהל מתנהג ככה? ואיך המשכתם? הייתה אווירה נהדרת באצטדיון, ראיתם. מאיך שהם התלבשו בשני צבעים ולרעשים שהיו שם והעידוד. אני חושב שזה דווקא, אתה יודע, או לקחת את זה לכיוון מלחיץ או לקחת את זה לכיוון חיובי, למשהו שידחוף אותנו. ואני חושב שעשינו את זה. גם כשקיבלנו את השערים, וזו סיטואציה לא קלה, שאתה בא לפה ביתרון ואתה כאילו מקבל 2-0, אתה יכול בשנייה להיבעל וללכת אחורה, ואני חושב שדווקא כאן ידענו להראות אופי. אני חושב שלאורך כל השלושה הסיבובים האלה הראינו אופי גדול, והראינו שאנחנו קבוצה ושאנחנו תלכיד מיוחד, ואני מאוד מאוד שמח על זה, ניצחון ענק עשינו. לא ניצחון, אתה יודע, עלינו, הכוון, זאת הכוון. תקו שהוא כולו ניצחון. אוקיי, am I going in English or Serbian? English, okay. Yeah, okay. So, congrats for Maccabi Haifa. I'm going to ask you what was the gap in Red Star play here, and what was your thought when you go two down in the first half, and what was your recipe for this draw here, which just led you in the next round of Champions League? אני חושב שהתחלנו את המשחק
רצינו ללחוץ, אבל ככל שעברו הדקות קצת נסוגנו לאחור לצערי, ולא הצלחנו לשחק את המשחק שלנו, וספגנו גולים. אני הרגשתי שאמנו טקטית בסדר, אבל נפלנו קצת על טעויות, על יכולות אישיות של הקבוצה היריבה לצערי, ולמעשה ה-2-1 שבאמת הגיע בדקה קריטית, ואחרי שהחמצנו פנדל, נתן לנו את הביטחון לעלות לחצי השני, ולשחק את המשחק שאנחנו רגילים, לשלוט, ללחוץ ולעשות את הדברים, ואני שמח שעשינו את זה לפחות בחצי השני, ולכן גם השגנו את התוצאה בצדק.